נכון. רוחי. רוחי הכלב. וזה קוראים לו פלוטו. פלוטו. אתה רוצה לשיר את השיר על החתלתול עוד פעם? מה קרה לך, פרדוד? התכוננו לטיול. התרחב יפה. מתכונן יפה יפה. רוצה לשיר את השיר על הקיפוד? לא על הקיפוד. מה קרה לך, טלטול? בבקשה. מה? אישה, מה קרה לך, טלטול? איש משר. אישה, מה קרה לך, טלטול? כן. מה קרה? מתן אומר... מה לעשות, מה לעשות, הכיפוד חוסר לרקוד, מה לעשות, מה לעשות, הכיפוד חוסר לרקוד, מה לעשות, מה לעשות, הכיפוד חוסר לרקוד, מה לעשות, מה לעשות, הכיפוד אבא תוריד אותי ואני נראית על הסלוטון ילדות חושק השני ותנתנו זה חושק הגדול טוב